הרב יגאל לוינשטיין, ראש המכינה הקדם צבאית באלי, שלום. שלום. חוויה לא פשוטה, אמש בתל אביב. חוויה מיוחדת, אני לא אגיד לא פשוטה, כי אני לא חוויתי חוויית אלימות אישית, כי המשטרה באמת התנהגה שם באופן מיוחד, הגנה עליי, שמרה עליי, גם בכניסה, גם ביציאה, אז אני לא הרגשתי שום חשש. הייתה תחושה שאם הם לא היו שם שוטרים, זה היה מקרה לאלימות אמיתית? ביניהם היה מאבק קשה מאוד להכניס אותי למקום, בין המפגינים ולמשטרה. היו דחיפות, קשות, דגלים, ו... אז אני לא יודע מה היה קורה בלי. ודאי לא הייתי מגיע לשיעור. אבל מה אני אגיד לך, מה הייתה התחושה שלי כלפי המפגינים, כלפי הצעקות, כלפי הכל? את האמת, מה שאני הרגשתי באותו זמן, באמת עד כמה דמיונות יכולים לגרום לאנשים להתבלבל לגמרי. כי אני חושב שאם שומעים את התוכן באמת, מה אנחנו מדברים? באנו ללמד יהדות בעיר הכי ליברלית בארץ, ששם יש הכי הרבה אנשים שמתעניינים ביהדות. זה משהו מדהים מה שקורה בתל אביב. ראש יהודי עובד שם כבר 20 שנה. באתי ללמד שיעור בראש השנה ליום כיפור. אני חושב שהם מפחדים מהתהליך הכללי של התחזקות היהדות בארץ, ולא סתם גם בעיר התל אביב. תל אביב היא עיר ליברלית. ליברלית הכוונה, כל הדעות צריכות להישמע וראוי שישמעו. פתאום נכנסו ללחץ. מה קורה פה? עוד ועוד יהודים מגיעים, עוד ועוד יהדות, עוד יהוד אנשים מתי... ממה הם מפחדים? הם לא מכירים. זו בורות, זה חוסר ידיעה. וזה לא קומץ. זה כבר לא קומץ של מפגינים קיצוניים. היו שם רבים, אני מסכים, היו שם מאות. תחושה של מיינסטרים. אני לא בטוח, אני חושב שרוב המיינסטרים הישראלי אוהב יהדות, מוכר יהדות. אני חושב שהקבוצה המיליטנטית, אני חושב שהם מציגים את היהדות באופן מבהיל. מדברים על גזענות מול ערבים, על מיזוגניות נגד נשים, כל הסיסמאות, זה הכל סיסמאות, פגיעה בלהט"בים, כל מיני דברים כאלה. אני חושב שאין להם שמץ של מושג מה אנחנו חושבים. אתה יודע מה אעשה לך סיפור? נכנסתי פנימה, המשטרה נכנסת פנימה, נתן את השיעור. בסוף היה מסביב, המשיכו את ההפגנה, והיו חצוצרות וזמבורות בחוץ, פעם שאני נותן שיעור בתורה, ויש תזמורת מסביב, זה נחמד. אבל החבורה שישבה בפנים, כ-30 איש, בנים ובנות, צעירים, מאוד היו קשרים לשיעור. בסוף השיעור ניגש אליי בחור שישב שם, ואני רוצה לגלות, לספר לך, שאני לא מכאן, אני מהמפגינים. מסתערב? מסתערב. אמרתי לו, וואו, הוא גם שאל שאלות בשיעור, שמתי לב שהוא שאל שאלות וכו. אמרתי, רוצה להגיד לך, רציתי לשמוע מה אתה אומר באמת. ונהניתי מהשיעור. אמרתי לו, וואו, תקרא לכולם. אני חושב שמי שיש לו לב פתוח ונפש חפצה, להקשיב מה היהדות באמת, לא רק שלא ייבהל, יתאהב. המסתערב הזה, הוא מתחרט על זה שהוא בא כמפגין או לא עד כדי כך? לא, לא חושב בכלל. אני חושב שאפילו בסוף השיחה בינינו, אמר לי, אשמח להמשך קשר. זה לא יכול להיות שהוא מתחרט. אני אומר, הפחד... לא, השאלה אם הוא מתחרט שהוא בא להפגין. אה, לא, לא, לא. השאלה אם הוא מתחרט על המסרים שם בחוץ והחצוצרות. אין לי רוח הקודש לדעת מה הוא חושב. אבל אני יודע דבר אחד, שאמת של תורה, כשהיא נוגעת בלב יהודי, היא מעוררת את הלב היהודי. מה זה? כולם יהודים, גם הם בצד השני שמפגינים הם יהודים, מה הם לא יהודים. ברגע שפוגשים את האמת הפנימית של היהדות, גם הם מחפשים אמת. ומה עונים לטענה שלהם, שהיא לא רק על מה שנאמר, אלא איפה? כלומר, צאו מתל אביב, לכו לבני ברק, לכו לירושלים, לכו לאלי, צאו מתל אביב. אני חושב שזה נוגד את השקפת העולם העקרונית של המושג ליברליות. הם מדברים על ליברליות ודמוקרטיה. ליבת הדמוקרטיה היא החירות. החירות זה מוכנות שלי להיאבק על זכותך, וולטר, לזכותך לדבר גם אם דבריך מקוממים אותי ב-100% הפוך. זאת אומרת, אם הם היו ליברלים אמיתיים, הם היו צריכים לשמוח שאני בא לתל אביב, הרי אני מקומם אותם, מרגיז אותם, אני אומר דעות הפוכות משלהם, והם היו צריכים להיות הראשונים בהפגנה להגיד,
כל הכבוד שאתה מגיע לעיר הליברלית, נושא דגל הליברליות, הפלורליזם והחירות, והנה אנחנו מזמינים את מי שחולק עלינו 100%. זו ליברליות אמיתית. אז פסיק להיות ליברליות. זה הפך להיות השתקה, סתימת פיות. זה התרחקות מדמוקרטיה, מחירות, מליברליות. זה הופך להיות יותר ויותר דיקטטורה, סתימת פיות. אני מקווה שלביב תחזור להיות ליברלית. אז איך? כלומר, ראית את הפחד בעיניים. כן. והרגשת שזה אותנטי. כן. ואז חזרת הביתה ואמרת, איך אני משנה את המצב? כלומר, איך אנחנו עושים פה סיבוב פרסה? כן. אז אני חושב ככה. אני חושב קודם כל שרוב החברה הם, במדינה מוקירה יהדות ואוהבת יהדות, ואני גם רואה תהליך כללי בחברה שעוד ועוד ועוד אנשים מתעניינים, כי אנשים מחפשים אמת. אנחנו לא רוצים את יותר את ההצגות ואת החיצוניות. ולכן אני חושב, הרב צבי יהודה לימד אותנו שני אלפים, אמונה ואהבה. אני חושב צריך להוסיף עוד א', אומץ. א', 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 אמונה, אהבה, אומץ. לאורך זמן ייתן את הפירות. לא צריך להיבהל, לא צריך להתרגש. האמת היא לא פחדנית ולא בישנית. אבל היא הולכת לאט. צריך לומר את הדברים, להשמיע את הדברים, לומר אותם בטוב טעם, בעומק, ברצינות, להתייחס לכל אדם, באופן הכי רציני, לא להיגרר לפרובוקציות, לא להיגרר לשיימינג, לא להיגרר למילים המכוערות, הפוך. כיוון שהאמת של תורה יש בה אמת, יושר, אהבת האדם, אנחנו לא צריכים להתפעל מכל הדברים, מכל הצעקות האלה. תנסה ליצור קשר עם מארגני המחאה? לעשות להם מבחן אומץ? אני אגיד לך ככה. אני נמצא בקשר עם המון מעגלי שיחה. יש היום המון מעגלי שיחה. ואני רוצה להגיד לך. במעגלים האלה מתגלים היהודים במיטבם. יש מחלוקות בדעות, אבל מתגלה שאין מחלוקות בלבבות. אני רואה את המפגינים הכי בצד השני, את ראשי המפגינים, פגשתי המון המון מעגלים. במפגש האינטימי, במפגש שיש לנו כקבוצות קטנות, בשיח פתוח וכנה, כל אחד אומר את אמת חיה וזה בסדר, יש מחלוקות וזה בסדר, טוב לשים על השולחן סוף סוף את המחלוקות, מה המחלוקות וזה מצוין, אבל מצליחים לשמור על אהבה בלבבות. וזה הסוד של היכולת להמשיך פה ביחד. טוב הרב, אנחנו בחלק השני של הרעיון נדבר על אחד הנושאים שבאמת עולים על השולחן, נושא שבמחלוקת שילוב נשים ביחידות הקרביות. בינתיים, תודה רבה לך.